הגדול, הרב צבי יהודה קוק, איש ירושלים ברמה חבריו. מלאך השם צבאות, איש החיבורים. רבינו נולד בליטא בערב פסח תרנ"א, לפני 130 שנה, לרב אברהם יצחק הכהן קוק. עלה לארץ עם מינויו של אביו לרבה של יפו והמושבות, בכ"ח באייר בהיותו בר מצווה. וכאן בארץ התעלה בלימוד התורה בשקדנות עצומה אצל גדולי ירושלים, אבל בעיקר ינק את תורת אביו הגדול. קורות רבות עברו עליו בלימוד התורה בארץ וגם בחוץ עליה. ובמלחמת העולם הראשונה שהה עם הרב, אביו, בשוויץ. הקשר בין האב לבנו היה קשר חזק ועמוק של רב ותלמיד. עד שהרב כתב עליו, הוא כמעט האחד עמי המתרגל לעמוד על דעתי ולהקשיב שיח נשמתי. תורתו הגדולה, האידאית של מרן הרב קוק, האב, הייתה מובנת ליחידים בדורו. הרב העמיד עקרונות גבוהים, ורבנו, הרב צבי יהודה, אשר היה יד ימינו וממשיכו הגדול, ביאר אותה והעמיד תלמידים הרבה. הרב קוק כתב, מדינת ישראל יסוד כיסא השם בעולם, עוד טרם הקמתה של המדינה. רבנו, שזכה לחיות בתקומתה, מימש את תורת הרב בחיבור של המציאות הממשית, גידל דורות של תלמידים שעוסקים בפיתוח כל חלקי המדינה, בהתיישבות, בצבא, בעיסוק בעלייה, והכל מתוך קודש, כי הקודש מופיע דרך האומה בארצה. כי אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, רק בארץ. אבל לפני הכל ואחרי הכל, היה ראש ישיבת מרכז הרב והעמיד את אחת הישיבות החזקות של הדור, שגידלה ומגדלת דורות של תלמידי חכמים מופלגים, שממימיהם אנו שותים היום. תלמידי חכמים בעומקה של הלכה, עם עומק של ציפיית הישועה הזורחת. כוחות אדירים של תורה שמביאים לידי מעשה, עד שאמר באחת הפעמים, מי שלא יודע לסגור את הגמרא שצריך, שגם לא יפתח אותה. מפעל ההתיישבות וגוש אמונים, עוצמות של התמסרות של תלמידיו לחזרה לנחלת אבותינו, והכל מכוחו. שלושה שבועות בלבד לפני מלחמת ששת הימים, ביום העצמאות תשכ"ז, סיפר את אשר עבר עליו בהקמת המדינה. שלושה שבועות אחרי הזעקה הזאת, שהייתה בחינת נבואה, עומד רבנו מול אבני הכותל. אותו היום כ"ח באייר, שוחרר בטהרן. הוא, שבימי המאבק על גבולות המדינה שבדרך, שרוצים להשאיר את ירושלים, את הלב, לא בידינו, זעק כמו ישראל בנפשות, באדם, כן הכותל בעולם, בארץ. יש לבבות ויש לבבות. יש ליבות אדם ויש ליבות אבנים, ויש אבנים ויש אבנים, יש אבני דומה ויש אבנים לבבות. הוא היה האזרח הראשון שמגיע לגעת באבני הנצח שתלמידיו משחררי ירושלים דהרו להביאו. רבנו לימד אותנו החלטיות והחזקת עמדה של תורה שלמה, יחד עם הבנה שסבלנות היא מילת המפתח, לעשות הכל כדי לקדם את הגאולה עם העין שצופה למרחוק, עין שמכוונת את מבטה לעין האלוקית, אבל יודעת שצריך עצבים של ברזל, עצבים של קימה קימה. אהבה ואמונה, תורה של עם בארצו, עם הנצח, והנצח זו ירושלים.